אופן הפעולה שקורה אחרי הפוגה הוא שונה מאופן הפעולה לפני הפוגה, כן? כניסה פנימה לתוך הניונס, משם לצאת החוצה ומשם בתיאום מצוין בין כל המערכות, בין כל הזרועות בצבא, זה משהו מצוין. אני מקווה שבאופן הזה נוכל באמת להגיע ליעד שלנו מהר יותר. חבר הכנסת סולומון, השבוע קבינט המלחמה נפגש עם משפחות החטופים וגם עם חטופות שחזרו מן השבי והן מספרות סיפור מדהים על ההפצצות. של צה״ל שממש פוגעות בהם, שהירי פגע לידם, שהם נאלצו לעבור מבית לבית ברצועה כי הבתים נפגעו וממש היה חשש לחייהם והן מזהירות את קבינט המלחמה מפגיעה בחטופים, ועדיין בחטופים שנמצאים ברצועת עזה. אולי צה״ל צריך לחשוב אחרת, בכלל המדינה צריכה לחשוב אחרת על אופן הפעולה שלה? אנחנו במלחמה, אנחנו במלחמה מל אויב. מנוול, מול אויב נאצי, אנחנו צריכים לעשות הכל, אבל הכל כדי להשמיד אותו. אסור לנו עכשיו להסיח את הדעת וכל מיני דברים כאלה ואחרים. החטופים חשובים, אנחנו נדאג להביא אותם כאן. זו, זו הסחת דעת? אני אומר שכרגע... חטופים שנמצאים בשבי חס... זו הסחת דעת? חבר הכנסת שמואל. כדי להגיע צורמון. למצב שבו אנחנו מביאים לכאן את החטופים במהרה, הדרך היחידה שאנחנו רואים כרגע היא רק ורק... לדרוך חזק חזק על הצוואר של סנוואר, של ראשי החמאס, רק זה יביא למצב שבו הם יצאו החוצה. אנחנו עשינו עסקה, הבאנו לכאן כמאה חטופים שהיו שם, אנחנו מבינים שהוא לא מעוניין בעוד המשך עסקה באופן הזה. ואם תהיה עוד עסקה, כי הלחץ הצבאי ייתן את אותותיו, והם יבקשו עסקה, אתם תתמכו בעסקה? בפעם הקודמת ראינו שהתנגדתם, ואז בישיבת הקבינט השרים של הסטודות תתמכו. מה עמדתכם כעת? כי יש לנו מטרות מאוד מאוד ברורות במלחמה הזאת, היא השמדת חמאס, היא מניעה כל יכולת שלטונית בעזה, וכמובן החזרת החתוקים. אז בעסקה נוספת יכול שתהיה, אתם תתכחו? ככל שהעסקה תגיע ממקום שבו לחץ... על ראשי החמאס, לחץ על האויבים שנמצאים שם, בהבנה שלהם שאם הם לא יעשו עסקה, אנחנו נפגע בהם, כן, אנחנו נעשה. אבל לא יכול להיות שנקודת ההתחלה תהיה החטופים שנמצאים שם. לא שילמו מחשבים לנו, אנחנו מבינים שהדרך היחידה להביא אותם לכאן בריאים ושלמים, יותר נכונה מדרך המאמץ ודרך הלחץ. עצם הדברים. זה שיש אפשרות לשחרר חטופים, אתה אומר, צריך לבחון את הדבר הזה. לא כל שחרור או עסקה של חטופים תגיע, נתמוך בו. נכון. הדברים שחבורים בנקודה הזו. בוא נחזור לדבר על ועדת הכספים שהזכרת לאורך